המטרה של המפגש הזה זה בערך חצי שעה שאנחנו עושים סיור פשוט בכמה מקומות, בעיקר בקמפוס. השיעורים המוקלטים שהם פתוחים רק לחברים. סיור אחר אנחנו נעשה באתר הפתוח, וזה מאוד חשוב גם לגלוש שם, גם בשבילנו ההורים, אבל גם האתר הפתוח אפשר תמיד לשלוח מתוכו קישורים גם לבני המשפחה, למטפלים, לגננת, וגם על זה אנחנו נדבר, כי אני לא כל כך מסכימה עם המשפט ידע הוא כוח. ידע הוא כוח רק אם מתרגלים אותו, כן? לא יעזרו ספרי הבישול, וגם אם אני מכירה מה כתוב שם, אם אני לא אעשה שוב ושוב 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 עד שיוכלו את מה שאני עושה. אז אותו דבר כאן. אז יש את האתר הסגור, או אני קוראת לו קמפוס, ויש את האתר הפתוח לכולם, ויש גם במקרה של מי שנמצא במועדון שלנו, יש את הערוץ של הטלגרם, ושם יש תכנים מאוד חמודים ומאוד חשובים. אנחנו נשתדל להקיף את כולם. אז זה ככה מבחינת מה נעשה, והמטרה בעצם של המפגש זה שכל מי שבעתיד זה לא יהיה ככה, אני פשוט אשלח סרטון הדרכה, אבל בשלב הזה אני עושה סיור יד ביד עם הורים שנרשמים למועדון, שמה שמיוחד בו, אנחנו לא רק מדברים על הטראומה ועל הבעיות ועל הרקע וגם מה אפשר לעשות, אנחנו נותנים התייחסות מאוד חשובה ל-well-being שלנו, ההורים. כי יש לפעמים בעיות ואתגרים שאנחנו מצליחים לנהל אותם יותר טוב, כי אנחנו מבינים ויודעים, גם מבינים וגם יודעים מה לעשות, אבל עם הגיל לפעמים צצים אתגרים אחרים וסוגיות אחרות, והחיים לא סטריליים, ונורא חשוב שאנחנו נהיה בסנטר ונהיה חזקים. ומתוך הרבה ניסיון של 18 שנים כאימא לילד שאימצתי, שהוא היה אז בן 6.5, אני יודעת שלא יעזור בית דין. אם אני עצמי לא מאוזנת, שזה אומר כמובן הרבה דברים, אבל לא מאוזנת כמיטב יכולתי, לא משנה מה למדתי לפני שעה ומה הבנתי, אני לא יכולה לעזור לילד. ועוד דבר שאני רוצה להגיד, לילדים שעברו פרקים קשים בחיים שלהם, יש להם חיישנים מאוד רגישים למתח, לסטרס של מי שנמצא לידם. זה אומר שגם אם תהיו נעימים, אבל בתוככם תהיו עם איזשהו סטרס בגלל משהו שקרה בבנק, בעבודה, הילדים האלה הם מגיבים לסטרס, אוקיי? אנחנו מפיצים סביבנו גלים של מה שקורה לנו בתוכנו, ובגלל זה במועדון אנחנו דואגים גם למה שקורה בתוכנו, וזה נמצא בכל מקום, אבל בעיקר בערוץ של הטלגרם שנגיע אליו. ואולי הכי חשוב זה שאני אזכיר, למרות שאני אומרת את זה כמו מנטרה, שאנחנו פה בשבילנו ובשביל הילדים, ומה שנמצא במרכז זה הקשר. וזה נכון לכל משפחה, במיוחד במשפחות של אימוץ ואומנה, שהילדים שלנו חוו פגיעה בקשר. אז מה שאנחנו מנסים לעשות איתם זה סוג של שיקום פיזיותרפי לנפש, למקום של פגיעת ההיקשרות. ואם אנחנו מצליחים את זה לחזק, גם אם לא לרפא ב200%, כי אין דבר כזה, לכולנו יש איזושהי שריטה, התקשרות כלשהי, אבל אם אנחנו מצליחים להיות מיינדד לזה, הרבה פעמים, המון דברים מתאזנים, הרבה התנהגויות שהן למעשה סימפטומים של הדבר הזה של פגיעת הקשר, מתאזנים. המטרה של המיזם זה באמת יצירת קשר בטוח, והמועדון נותן אפשרות גם דרך הלמידה העצמית, גם דרך אפשרות באיזושהי קבוצה בטלגרם לשאול אותי, גם המפגש החודשי שיש, להביא שאלות מתוך החומרים, תכנים לבקש ממני שאני אביא תכנים, להתייחס לתכנים. אני לא מגיעה, בדרך כלל לא מגיעה עם איזושהי מצגת ואג'נדה, לפעמים בא לי אז אני כן עושה, אבל אפשר להגיד לי ממש מראש, בואי נדבר על זה,
או לא להגיד לי ופשוט להפתיע.